וישלח יצחק את יעקב, וילך פדנה ארם אל לבן בן בתואל הארמי, אחי רבקה, אם יעקב ועשיו. וירא עשיו כי בירך יצחק את יעקב, ושילח אותו פדנה ארם לקחת לו משם אישה, בברכו אותו, ויצב עליו לאמור, לא תיקח אישה מבנות כנען. וישמע יעקב אל אביו ואל אמו, וילך פדנה ארם. וירא עשיו כי ראות בנות כנען בעיני יצחק אביו. וילך עשיו אל ישמעאל, ויקח את מחלת בת ישמעאל בן אברהם, אחות נביות על נשיו לא לאישה.